שלום לכל מי שרואה את זה, ואני בעוד סרטון של פוגוקט. לסרטון הקודם של פוגוקט היה 4 צפיות שהם לא אני ממשתמשים אחרים, ואולי אני אעשה מזה סדרה קטנה. שברתי את השיא שלי מהסרטון הקודם ב-40,000 נקודות. אם אתם לא יודעים מה זה פוגוקט, כדאי לכם לראות את הסרטון הקודם, שתבינו מה קורה פה. ובינתיים אני אתקדם, אני אשים מוזיקת רקע. וואו, אני כבר ממש מהיר. טו טו. לא, נפסלתי. הייתי ממש קרוב לשבור את השיא שלי. בוא נראה. עוד טיפה ואני יכול לקנות דמות חדשה. בוא נראה מי יצא. החתול השרירי, כבר יש לי אותו, אז אני רגע אשדרג אותו. טו טו טו. עברתי אותו. לא, אז זה סתום. אופס. הנה. כשלא צילמתי, השגתי את החתול הזה. אבל הוא פחות טוב מהחתול הזה שאני עכשיו משתמש בו. ואני אמשיך ואשים מוזיקת רקע. אוי, נפסלתי ואני אתחיל עוד משחק ואני אמשיך. אוי, נפסלתי. טוב, אני אתחיל עוד משחק. בוא נראה עוד דמות. אני יכול לפתוח דמות. בוא נראה מי יצא. לא קיבלתי אותה, בוא נראה. לחפש. הנה זה זאת, אבל היא פחות טובה ממנו.
יש לכם שאלות אליי על המשחק, תכתבו בתגובות ואני אשמח לענות על השאלות. וואו, אני כבר ממש מהיר. לא, הפסדתי. לא. כזה קרוב. אני אעשה עוד כמה משחקים ואני אגמור את הסרטון. לא נפסלתי. טוב, אני אעשה עוד משחק אחד ואני אגמור את הסרטון. אני גם יכול לשדרג את הדמות שלי. טוב. נפסלתי. טוב, אני אגמור את הסרטון ונתראה בסרטון הבא. ואם אתם רוצים עוד סרטון של פוגוקט, תכתבו לי. ביי ביי.